טוב, אז ברוכים השבים אלינו. בפרק שעבר, דלילה חפרה לנו בשכל על העדפות שלה בגברים ועל הפאקינג דודה שלה. וואי, או וואי, דלילה. אז אנחנו הולכים לראות מי שורף את היער ואת העלילה. או שלא. ריפורט נזגולס, ראיתי כאן עצים... ריפורט נזגולס, את האמת שבאמת קצת... נזגולי פה, נכון? כן, הנה, burn tree. למה אין לי לדווח? אין לך לדווח על העץ? אין לי לדווח. אתה רואה, אין לי סימן של... טוב, אז תמשיכי. וכנראה, אני מתאר לעצמי ש... זה אמור להיראות כאילו זה שרוף כבר מלא זמן וזה לא מהיום, אז כאילו... אני לא רואה את העמוד השן יותר. I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his ass and out to repair that wire. Excuse me, flapjack? You know, like a loser, a chotch. Chotch? I really don't, but I do now. Well, the next time you're at a bar and some banker steps on your foot so he can order his crappy martini, you've got just the name to use. Hey, flapjack. Hey, flapjack, so that's you your turn before I bounce your face off a dumpster. It's beautiful. רגע, גאי, בוא נלך בדרך נורמלית. יש לי תחושה שהמשחק הזה, את שם דבר שיש הרבה מאוד נקודות שבהם הוא שואל אותך אם את רוצה לקפוץ מיצוק או ללכת ברגל? אני לא יודעת אבל אם אפשר ללכת ברגל. לא, אני מתכוון, יכול להיות שהמשחק הזה מנתח את האופי שלך כמו שהוא עושה בסיילנט היל, ואז בסוף המשחק את תגלי, היי, כל הזמן בחרה לקפוץ, היא כנראה התאבדותית. אבל אין לי איך להגיע לשם ברגל. לא, השאלה יותר מעניינת היא אם אנחנו בכלל בכיוון. אנחנו גם לא קופצים, זה לטפס, אתה רואה? זה דו צדדי, זה מדרגות כאן. לא, אבל זה נראה כי אנחנו חוזרים לאיפה שהיינו קודם, במקום... טוב, בסדר, המשחק הזה סך הכל מוביל, את רואה שהייתה כאילו עוד דרך למעלה קודם, אבל זה הרבה קודם, אז כאילו אני מתאר לעצמי שזה באמת הדרך. מה, שמוביל לוואפיטי מידו? וואפיטי, אני יודע, או עוד למעלה, את רואה שיש מפנייה כזאת אחורה? לא משנה, בקיצור, פשוט תמשיכי. Just go. Find the source of the smoke. להפך, אם זה לא הכיוון, אז עוד יותר טוב. אבל אני לא רואה את האשן בכלל, זה הבעיה. כן. תסתובבי רגע. אני חושב שזה בסדר, בוא נמשיך, ומקסימום זה לא הכיוון, אז נחזור. נעשה סייד קווסטים. היי, פלאפג'אק. מה יש לה? היא יש לה אלצהיימרס, כמו דמנציה. וואו, כמה עוד היא? היא. היא עדיין, היא עם המשפחה במלבורן, אוסטרליה. היא 43. Yeah. What was it like when you guys found out? זה הכיוון נכון קודם כל? כן, כן. Well, we didn't really understand what was happening. You don't get Alzheimer's in your late 30s. No kidding. But even then, we didn't really get it until she couldn't work anymore and I couldn't leave her alone. It wasn't until then that I said, oh, this is it. This is over. That was hard. I'm sorry to be such a downer. Don't. Inshallah. I'm happy to listen. And, you know, we'll try to have some fun this summer. I promise. יש כאן חבל, אבל זה לא הדרך. אנחנו רוצים למעלה. תראה, יש פה לטפס. רגע, יש לך דיווח. אין לי דיווח. כן, טוב. Wow, I'm on top of a natural bridge out here. Really? Is it a complete arch? No, I guess the bridge is out here. Still, I think I could jump this gap to get across the canyon. Wow, you're a regular evil Knievel. Oh yeah, you should see the jumpsuit I'm wearing. ואם לא, אם אני נופל עכשיו. אבל זה לא קרה. בוא נתמקד על ה... Evil Knievel. על ה-bright side. מעניין, אז אם היינו הולכים למטה, אז כאילו היה כזה, טוב, אתה בכיוון הממש פאקינג לא נכון. אני שמחה שהשן בולט ב... שלפחות היה בולט. מעניין מי זה הסטוקר המטריד הזה ש... את יודעת מי זה. מי? כל העלילה. או,
That's sad music. But I'm scared why. אני רוצה עוד כמה אקורדים. דיין אותו אקורד. כאילו, זה אמור להיות עצוב, אבל אני חוששת. לא, זה לא אותו אקורד, זה שני אקורדים עוד פעם. כן. לא, זה כי עכשיו הוא מאורהר, כי הוא דיבר על... אנחנו אומרים לפול? אנחנו חוזרים אחור עכשיו? לא. עוד קצת מוזיקה. איפה אנחנו על המפה? כן, חזרנו אחר ההתחלה. תעשי מפה רגע. אבל זה נכון, היא אמרה ללכת לגם ולהקיף אותו. זה מה שהיא אמרה. תפרת אותו כבר. אוי, עכשיו את רואה איפה הסמוק? תסתכלי. איפה? ממש בפינה למטה. איפה? אוקיי. אוקיי, אז תלכי לווידאו מייקר. כן, רגע, תסתכלי אם יש עוד איזה מפה שלא קיבלנו. את רואה עוד קופסת זה? את רואה שיש למעלה, ממש באיפה שג'ונזי לייק, לא. הנה, פה בפינה, יש קש. כן, אפשר ללכת לשם. את רוצה לנסות לקחת את זאתי ואז ללכת דרומה? נשמע הגיוני, נכון? האמת שאם היינו הולכים לקניון... אז היינו מגיעים לשם. אם היינו הולכים לקניון, אז היינו בקניות ולא היינו משחקים במשחק ומקליטים אותו ליוטיוב. נעמה, תתרכזי. אתה... אני... רגע. לא, אז בוא פשוט נכוון את עצמנו מערבה וננסה ללכת כמה שיותר לכיוון הנהר. שנייה, שנייה. זה מזל שאנחנו מנווטים במציאות. שנייה. אם אני ואת היינו עכשיו באיזה יער עושים ניווטים, היה אוכל אותנו דוב. אני רק רוצה להגיד לך שאני מנווטת סבבה, אתה פשוט, אני לא מבינה על מה אתה מדבר. צריך לחזור אחורה אל הנהר. את רוצה לחזור אחורה? כי אני חושב שאפשר גם מווידאומייקר. אפשר גם מווידאומייקר. אוקיי, אז בוא נחזור אחורה לנהר. אפשר גם ללכת היינו כבר, ולעומת זאת, ללכת לאורך הנהר זה מקומות שלא היינו בהם עדיין, ואני חושב שאקספלורציה זה עדיף. אז אני דווקא קיבלתי את ההצעה שלך. אז אני חוזרת אחורה. כן. נלך בקניון. I've got an overgrown trail here. Yeah, that'll happen. So I'm screwed when it comes to getting past it? Screwed until you clear it yourself, yeah. Great. Well, if I come across some tools, I'll add groundskeeping to my ever-increasing list of responsibilities. הוא קרא את התיאור של המשרה לפני שהוא אני, פס אני... לאיזה יער. אני כל הזמן יורדת מהשביל, ואני... כן. כי יש פה המון צמחייה, ומאוד קשה להבין איפה השביל היית ש... היית מאמינה שצמחייה? זהו, אני נדבקתי בציניות שלה, כאילו, עכשיו, כל מה שאת רואה משהו כזה, באמת, באמצע היער. אני, רגע, אני באמת מנסה להבין איך אני חוזרת השביל, כי אני לא יודעת איך אני חוזרת השביל. את הולכת. מזרחה, מערבה, שיט, אני לא טוב בכיוונים, מערבה, בכיוון הפוך. אבל לא, אנחנו יצאנו מכאן. אוקיי, אז לא, אבל עכשיו חסום פה. אבל זה לא אותו אחד, את רוצה, הנה. אומייגאד, הצמחים ליטרלי צמחו עלינו. לא, זה לא יכול, לא סביר, את יכולה לעשות... תסתכל. הוא צריך באמת כלים בשביל זה, את לא יכולה לעשות קליר לזה? תראה, הצמחים צמחו על איפה שהגענו הרגע. אוקיי, אז עוד שמאלה. אני מרגישה כמו בפרויקט המחשבה עם בלר. לא, אתה מבין, אי אפשר לעבור פה, אנחנו כבר... אתה מבין, הם צמחו, אי אפשר לחזור אחורה. לא, הם לא צמחו עלינו. אי אפשר לחזור אחורה, אי אפשר. בוא ננסה רגע. אי אפשר לחזור אחורה. תלכי עוד שמאלה, תנסי לעקוף את השביל החסום משמאלה. עכשיו הלכתי שמאלה. כי אנחנו צריכים פשוט ללכת לווידאו מייקר, כי צמחו עלינו שיחים. אתה מבין, צמחו עלינו שיחים. זה לא סביר אבל שפשוט צמחו שיחים באמצע שאנחנו עוברים. זה מה שקרה. Met in a bar. The birthplace. אני הייתי צייר. הייתה זמרת. I walked over and asked her what her major was because I thought she was a student, not a prof. Smooth. That's me. I did make the first move though. Oh, you were brave. I was drunk. That's like brave. That's kind of like brave. יופי, אז אנחנו בווידאו מייקר, ואז אנחנו בסבבה. זה ממש מוזר. מה? סתם ש... אי אפשר לחזור אחורה, כי עכשיו זה חסום איכשהו, אז איך הגענו?
זה לא צמח עכשיו. זה צמח עכשיו, או שאנחנו פשוט חושבים שזה צמח עכשיו, כי המשחק הזה apparently tries to get into your head עם דברים כאלה, בדיוק. לא, אני לא חושב. אני חושב שאנחנו סתם misunderstanding. לא, אין לנו איך להגיע לשם. אין, אנחנו חיפשנו, זה ירד מהשביל. בוודאות אני אומרת לך, כי הנקודה היחידה שממנה יכלנו להגיע, חסומה באיזה. אוקיי. אז... מה עכשיו? לא דובים, אבל כן יער. כן. אני מקווה. בינתיים. מה שלום המפה? את חושבת שאנחנו נצליח להגיע אז לאיפה שהזה? פשוט תלכי על השביל. כן, זה מצוין. אני בסדר גמור עם זה. כן, אני אלך על השביל ואנחנו נלך לקאצ'ה קאצ'ה ו... ננסה, זה לא השביל. זה, יש לו, יש פה את המידו שמוביל ללייק, זה לא משנה. יש פה את המידו שמוביל ללייק. מזל שאנחנו היברו. So Hebrew, so hardcore, many Jewish. Hava, Nagila, Hava. אני שומעת מים. פעם הייתה פה חזייה. לפחות הם לבשו חזרה את הבגדים שלהם. כשאתה עושה סקיני דיפינג, אתה לא מוריד אותם ליד המים לפחות, כאילו באזור? אתה פשוט זורק אותם איפשהו בין העצים ומקווה שכאילו... ראית כמה בירה הם שתו? שתמצא את זה, כן. לפחות היו משאירות לי את הטייפ. למה שהם יעשו דבר כזה? תעשי רגע מפה. בוא נראה, אנחנו הולכים להגיע מפה לקופסה. אני מקווה שנוכל לעבור את הזה. כנראה שלא, אבל תנסי. כן. נופ, אולי. לא, מכאן חוזרים לבניין, למגדל שלנו, אז פשוט נלך לפה במקום ללכת ל... לשם. כן. סמוות, סמוות. או, איזה יופי, זה קצת כמו בפיין פנטזי 10. נכון? תראה, yeah. איזה יופי, זה רומנטי פה. האמת שקצת... רציתי להגיד שלבד לי ושקט, ולמה לא דליה לא מדברת? הראשון, למניעה. Saw the job in the paper and figured, you know, what the heck? What the heck? I've got no ties and no life. Better go spend what's left of it in utter loneliness. Something like that? Yeah, thanks to last summer, the bump in Forest Service budget actually allowed for us to advertise for the job. Glad it worked. טוב. What happened last summer that accounted for this, windfall? Jeez. I mean... The federal government almost let Yellowstone National Park burn to the ground? Ring a bell? Yellowstone is like, what, 15 miles away? Why would they do that? Well, the short story is that for 60 years, we got very good at letting forest fires happen. And then about 15 years ago, they decided that forest fires in wilderness areas like Yellowstone should be left to burn. So that's what they did. I can't believe you didn't hear about this. There were reports that the entire park was gone. Dan Rather telling the country that President Reagan didn't care on the nightly news. I mean, what the hell's he gonna do? Smoke jump in and snuff one out for the Gipper? For the Gipper. So what should they have done? I don't even know. By the time the Yellowstone folks realized the little fires weren't gonna burn themselves out, 100,000 acres were gone. It's Yellowstone, you know? People don't want to touch it. But we touch it every single day. But hey... I got a 30 cents an hour raise because we can't have another fiasco. Like the goddamn park can burn down again. Okay. Oh. I found a sweatshirt from the University of Eastern Colorado. Hmm. Maybe it's one of the girls. I mean, it's been here a long time. And there's no... There's a University of Eastern Colorado? מעניין שגם עוד מישהו הגיע מקולורדו לכאן. Why would somebody make that up? Right, and then put it on a sweatshirt. The world's a weird place. יש את תחושה שיש אוניברסיטה כזאת וזה דחקה על אחד מה... זה. רגע, קודם כל אני רוצה לקרוא אותו. Got some bad news back at the home, so... Back at home, so hopefully they'll...
let me out of here for a while. Who's to say, though, budgets... Being what they are. Did you get my note about what went down in Wapiti? Sheriff isn't too pleased with me. But I don't know. I probably overdid it. Wish you would have been there. I guess you must have got hung up, Dave. טוב. אוקיי. את יכולה לדווח? אוף. מה, ועכשיו את לא תוכל לדווח על זה? אוף. כי שמת את זה במה זה? רגע, שנייה, תסתכלי מסביב על זה. הדברים שעשית להם קיפ, יש לך אותה באיזה תרמיל או משהו? את עושה רייט קליק. אם אני עושה... טוב כלשהו. דיספליי. לא, זה רק מניויים. אם יש לי אי, הנה אי אינבנטורי. אוקיי, יש לנו נוטס, אבל אם את עומדת על זה, יכול לעשות ריפורט איכשהו? זה קצת מוזר לי ש... לא. שצריך... אני אשגיח יותר שלא ללחוץ על הקיפ אם יש לנו ריפורט. כן. אז עכשיו הקפנו את הלייק. אז עכשיו נלך דרומה, לכיוון האשן. זה נראה כאילו הנהר הזה זה קרח יבש. אני שומעת ברווזים, אבל אני לא רואה ברווזים. אתה רוצה לשחות? אנחנו לא יכולים לשחות, אוקיי. זה קרח יבש, אם את תסחי בזה יהיה לך קביעות. סימנו על המפה, סטאף, עכשיו יש לנו... לא כזה. יש לנו את וופידי, אבל אנחנו צריכים להגיע למטה, אז... נכון. יש לנו עוד קאץ'? So just follow the lake. כן, יש עוד אחד למטה שם באזור. 309. כן. אוקיי, אז following the lake we are. כזה רואה את הסוודר ואומר, אולי אחת הבנות שמה את זה שם, ואני כזה, איך היא יכלה לשים את זה? זה היה נעול, ויש מערכת הבטחה בלתי חדירה לחלוטין. אחת, שתיים, שלוש, שלוש. מה אנחנו רוצים? הראשון. אני מניח. Maybe I'll go visit, I don't know. Well, why not? She's with her family in Melbourne. They're not big fans of mine. Oh. Her sister, Susan, is great, but her parents, I think they always thought she could do better and that I could have done a better job looking after her. Fuck that. I have no doubt you did your best. I don't know. If you want to go visit her, you should go. Don't let a couple of assholes keep you away from someone you love. I'll think about it. בוא נראה איך אנחנו מהנדסים את דרכנו. הנדיס הנדוס. Eventually run out of funny stuff to say about trees. אוי, ירוק פה. לא, מכאן אנחנו באנו. בעצם אני לא יודע אם ירוק, כי אני עיוור צבעים. אני לא מצליחה להביא לה ללכת. אני מת לראות צילום של זה לא בפרסט פרסן, שרואים אותו פשוט עם הפרצוף בתוך עץ. לא, לא, זה לא מה שרציתי. בקיצור, תמשיכי ללכת למטה מפה כזה, ואנחנו נראה לאן אנחנו הולכים בפרק הבא.